אז אלן, היום אני אראה לכם עוד כמה משקאות שקונים במכונת שתייה או בקומביני סטור. הפעם קניתי שלושה סוגי משקאות מתוך המכונה שהם מרקים. אשכרה ממש מרקים, וזה לא משקה, זה מרק לכל דבר. יש לנו שלושה סוגי מרקים, זה מה שמצאתי. וראשון הוא מרק תירס, היפנים מאוד אוהבים את המרק תירס שלהם. השני מרק מיסו, כמובן זה המרק הלאומי שלהם. והשני זה גם מרק תירס, אבל עם גבינה. ונראה לי גם בצל, שזה מקטפה רוסט, קורן אנד צ'יז. אוקיי, סוג של מרק תירס גם. חשבתי אני נראה לכם שזה יהיה מגניב. כל המשקאות, כל המרקים הם חמים. עכשיו העונות מתחלפות, אז הם מחממים את כל המכונות שתייה, וגם בקומביני סטור הם מחממים את השתייה שם, יש להם סוג של תנור שהוא גם בקיץ הוא מקרר, בחורף הוא תנור שמחמם. אז הבאתי צלחות קטנות, לשפוך שתראו שזה ממש מרק. אז בואו נעשה עם הראשון. תודה. הוא נראה כמו פחית רגילה, ככה הם... ככה זה נראה בפנים. בוא נשפוך את המרק תירס וגבינה. אוקיי, ככה זה נראה בפנים, ממש צהוב כזה. ובוא ניתן. אוקיי. כמובן אתם שותים את זה מהפחית עצמה, כשאתם קונים את זה אתם לא חייבים לשפוך את זה לתוך הקערה כמו שאני עושה, אני פשוט מראה לכם לסרטון. אוקיי, יש לזה, מרגישים את הריח של הגבינה בעדינות וגם את התירס, והוא נורא טעים, דווקא כן. כמובן בפנים יש חתיכות של תירס, ממש כאילו חתיכות חתיכות. אוקיי, אז בואו נמשיך לאבא שלנו, מרק מיסו, מיסו סופ. אוקיי, הכל חם, לא רותח. בוא נשים את זה בקערה השנייה שלנו. ככה זה הצבע, מין חומוס גלגל כזה. וניתן זה לא בדיוק מרק מיסו, זה משהו אחר. אני מצטערת, אני לא יודעת לקרוא את היפנית, אבל זה משהו אחר. זה סוג של מרק נראה לי, לפי התמונה, אבל זה מרק נראה לי אזוקי. אזוקי זה סוג של שווית מתוקה שהם ממתיקים אותה, כאילו מבשלים את זה כמו ריבה, והם גם עושים כל מיני ממרחים מזה ומאפים מזה, ו... גם סוג של מרק דייסתי מתוק כזה, שאני אכלתי פעם אחת באיזו מסעדה, ואני דווקא די אהבתי את זה. זה מאוד מתקתק, זה בטעם כאילו אזוקי, שזה סוג של שועית מתוקה שהם ממתיקים אותה. ואם כאילו אזוקי אתם ביפן תראו אותו בכל מקום, בכל כל מיני מאפים ותבשילים, כאילו כל מיני סוכריות או ממתקים ונשנשים, שתראו המון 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 אזוקי, שזה סוג של ממרח חומי כזה, סגלגל כהה, וזהו. אוקיי, אז זה לא מרק מיסו. לדבר הבא הוא מרק תירס. היפנים מאוד אוהבים את התירס שלהם, דווקא גם אני אוהבת, הם נורא טעים. אוקיי, הצבע קצת שונה מהמרק הראשון, הוא ממש צהבהב כזה. וכמו שאתם רואים, יש ממש חתיכות תירס יוצא ממנו. ככה זה נראה. בוא ניתן. אז כמו שזה פחות או יותר מתואר פה בתמונה, שזה תירס עם קרימי כזה, שבטח שמים שם... קוראים לזה גבינה לבנה? לא. שמנת, שמנת. שמים שמנת בפנים, כמובן למרק תירס. וככה זה טועים.
מצטערת שאתם לא יכולים להריח את זה, ממש צריך מתוק של תירס. יש איזה טעם של תירס, המתיקות שלו, הם לא שמים מלח או משהו כזה, זה ממש הטעם האותנטי של הירק עצמו. אני ממש אוהבת את זה. אוקיי, אז זהו, זה כל הסרטון, עשיתי טעימות והראיתי לכם איך המרקים נראים בפנים. זה שני המרקים שהם ממש טעם של מרק, וזה היותר מתקתק, שזה סוג של דייסת אזוקי, ככה אני כאילו יכולה לתאר את זה. וזהו, בהמשך אני גם אראה לכם מה זה אזוקי באמת, כאילו, בסרטונים הבאים שלי, שתוכלו להבין. אז זהו, אני מקווה שנהניתי מהסרטון. תעשו לייק, שייר, בבקשה תגיבו אם יש לכם שאלות, בקשות או תגובות מעניינות. מעניין אם אתם הייתם שותים מרק מהפחית. בבקשה, כאילו, תכתבו. אז זהו, ביי.